ארמון ורסאי המדהים וגני ורסאי שגם אליהם נגיע. זה חניית האוטובוסים, זה החנייה של הרכבים. איזה דבר מדהים. התורים המטורפים של ורסאי לאלו בלי כרטיסים. אנחנו נכנסים לכניסה A. איזה יפה. לא כמה אנשים. מה הולך פה? יאו, לאיזה חדר אנחנו עומדים להיכנס? גלאס רום. עוד חדר שינה עם פונפונים למעלה. וואו, איזה חדר יפה נכנסנו. איזה חדר יפה. כל הקרבות של נפוליון ושל לואי ה-14 ולואי ה-16. הגענו אל הגנים אחרי סיור בארמון המדהים. איזה יופי. איזה יופי. איזה יופי. מהמם. מהמם. אבא שתן להם לשבת, להצלם. מהמם. אני בא. איזה יופי, אופיר, תראי איזה יופי. אני כבר אביא לך. יואו, איזה יופי. יצאנו לסיור בקלנועית. It also organizes regular concerts in the chateau. We wish you a very enjoyable visit. הנה אני, אופיר, מצלמת אותם. תצלמי את הארמון! היי, עכשיו את הגנים. תצלם פה ליד הגנים האלה. איזה גנים? תעצור, פה, פה, פה. אמא אמרה אחרי זה. עדת ועדת. עכשיו אני יורדת מהאוטו, עומדת פה. איזה יופי. Enceladus. In the grove of the domes, which owes its name to two small pavilions. Where today you can rent bicycles, boats and take lunch or tea, began in 1673. Hey! תעשה שלום ליובל. הרכב שלנו. רגע. שנייה. יואו, איזה יופי. תראו, כאן ציירו את גני ורסאי. כן, אבל על רקע הגנים. משתעשעים ב... adopted this ensemble in gilded lead between 1668 and 1670. אני אנסה להתמקד ב... היי, בואו נעשה סלפי קלנועית. סלפי קלנועית, תסתובבו. היי! איזה יופי, תראו את הפסלים. The statues on the slopes of the parterre are copies of ancient statues which were made either in Rome or in Paris from Roman casts.